בוקר טוב מאולפן מרחב היזמות חיפה. וכאן נביאה מאי מראיינת היום את אדון פרוספר עזרן, שלא מרשה לי לקרוא לו אדון, רק פרוספר. העממיות והמיידיות זה דבר מאוד בולט אצלו. ואני אקרא שני קטעים מהעיתון ונראה מה לפרוספר יש להגיב עליהם. אוקיי, אז כתוב ככה בוויינט. השרף של קריית שמונה נשאר כמעט לבד. המדינה מחנכת אנשים לברוח. פרוספר עזרן הנהיג את קריית שמונה בשנים הכי קשות שלה. היו 100 קטיושות ביום, בלי כיפת ברזל, בלי אזעקות, בלי אזהרות. גם אחרי שהמדינה פינתה רביבות תושבים מהעיר, הוא לא מוכן לחשוב על עזיבה. מה הנכדים שלי ילמדו, אומר? יש לו ביקורת חריפה על המדינה. מי עשה שיהיה פה מסוכן, נסראללה? לא, הצבא והממשלה. השבוע לפני 55 שנה, בישרה הכותרת הראשית של ידיעות אחרונות על מתח הקטיושות הראשון לעבר קריית שמונה. הקטיושות הראשונות נפלו בעיר ב-31 בדצמבר 1968 וגבו את חייהם של 3 מתושביה. מאז קריית שמונה ספגה רבבות קטיושות ואבדות, אבל מעולם לא הייתה נטושה כמו היום. יצאנו לסיבור בעיר עם השרף של קריית שמונה, ראש העיר לשעבר פרוספר עזרן, ופה אתם תראו סרט שמראה כמה אנשים מאכלסים היום את קריית שמונה עם המצב של מלחמה שהתחילה עלינו בשבעה באוקטובר או התחילה הרבה קודם. זה מה שפרוספר יספר לנו. קו 5 זה הקו המרכזי. קו 5 זה הקו המרכזי פה בקריית שמונה, כן. עשרות סיבובים ביום עושה בעיר דודוביץ', נהג האוטובוס המיתולוגי של קריית שמונה. עוד שתי דקות הקו שלי מתחיל. אף אחד לא מחכה בתחנה. מאוד מאוד עצוב לי. מאוד עצוב לי, קשה לי גם. קשה לי גם ההתמודדות להיות לבד. לא לראות אנשים. אבל זה המצב. עובר תחנה תחנה ואפס... אפס נוסעים. אפס נוסעים. כולם אני מכיר. כל הנוסעים שלך. כל הנוסעים שלי אני מכיר. וואו. אני אוהב את העיר הזאת, אף אחד לא יזיז אותי מהבית שלי. אני מרגיש שאני עושה מילואים בלי שכפץ וכזה. גם אם אתה לוקח סקנה אחת ביום. גם אם אני לוקח סקנה אחת ביום, כן. לאט לאט, חלק מהתושבים מתחילים לחזור, כי בסוף אין כמו הבית. אבל גם מי שחוזר, וגם מי שנשאר, יודע שאם ישראל לא תפתור אחת ולתמיד את הבעיה בגבול הצפוני, הם לעולם לא יוכלו לחזור לשגרה. אין סיכוי שהתושבים יחזרו מה שהיה לפני השביעי באוקטובר. עד שהם לא יחזרו צפונה, אנשים לא יחזרו לקריית שמונה. צריך לי להגיד את זה. והעיר קריית שמונה, כמו שאנחנו רואים בסרט, היא היום עיר רפאים, ובכל זאת, לא כל אחד מסכים לעזוב אותה. פרוספר הוא אחד מאלה שנשארו. אז יש לי הרבה שאלות, איך אתה מתקיים בעיר? איפה אתה קונה? לאן אתה הולך? את מי אתה פוגש? איפה אתה עובד או מתעסק? במה אתה מתעסק? מה הדברים שעיצבו אותך? ומה הקסם או המיוחד במנהיגות שלך? ולמה אני, אישה פשוטה, אמרתי שזה וואו כשאני הולכת לראיין את פרוספר עזרן. מה התוכן של הוואו הזה? ומאין המשפחה, ומה עם הילדים והנכדים? הצפתי אותך בהמון שאלות. אני נותנת לך את הבמה, אתה תענה לפי הסדר שבא לך, לפי מה שמעניין אותך, לפי מה שחשוב לך. בבקשה, יש לנו הכבוד לדבר עם פרוספר עזרן, שהוא סוג של טדי קונק והבחושי בעיר קריית שמונה. אז בוקר טוב, פרוספר. תודה לך, לביאה. אני שמעתי בעניין את הדברים שלך. אני יכול להגיד לך דבר אחד. מאז ששפכו את הוריי פה באזור הזה, הם רצו לגור באיזה עיר נמל במדינת ישראל, כיאה לעיר שהם באו ממנה, ומי שהחליט בסוכנות היהודית שהנמל שלהם יהיה נמל אחונה. והביאו אותם פה לצפון, שמו אותם באוהלים בשתיים לפנות בוקר, והם יכלו רק לחלום שהם יכולים לראות, לא אור ולא שום דבר. דרך אגב, אני כותב היום ספר שני על הנושא הזה של ההיסטוריה של קריית שמונה, ואני מגלה אחרי מחקר ארוך ביותר על 250 התיישבויות מהסוג הזה של אז, שהטכניקה הייתה אותו הדבר. מביאים בשתיים לפנות בוקר את האנשים, שמים אותם איפה ששמים אותם, הם לא רואים מימינם, משמאלם שום דבר, המסעית נוסעת, כשאתה פוקע עיניים ויש קצת אור ביום ואתה רואה לאיזה שממה הגעת,
אין לך כבר ברירה. אין מי שיחזיר. אומר, ברוך השם, מה שלא יהיה. כן. מכל מקום, אנחנו מאז בעיר הזו קריית שמונה, עברנו איתה את הכל, הכל מאלף עתיו, את הקשיים של הקליטה, את הקשיים של העלייה, את התקופות הקשות ביותר של, אפשר לקרוא להם צנע, אפשר לקרוא להם מה שתרצו, והתפתחנו פה. דבר אחד עיצב אותנו, כמו בזלת בגליל, גם אנחנו התעצבנו ככה, נהיינו אנשים מאוד קשועים, מאוד רציניים, אנחנו לא פוחדים משום דבר כמעט, ואנחנו מבינים שבשהייתנו כאן, אנחנו מייצבים את הגבול של מדינת ישראל, ואנחנו קובעים אותו, בזה שאנחנו יושבים פה ולא נסוגים מהמקום הזה. במשך הזמן, במשך 36 שנים בערך, הפגיזו אותנו ללא הרף, מתוך כוונה שאנחנו נהיה בטן הרכה של מדינת ישראל, כל זאת אישו ועירוני, וניסו לקפל אותנו מכאן. אנחנו לא התקפלנו. בכל המקרים האלה ממש לא התקפלנו, היו עזיבות לקרוב ל... אני מדבר איתך על נתונים משנת 94, קרוב ל-250 אלף איש עברו דרך קריית שמונה, ושהו בה למעלה מחצי שנה, ועזבו אותה. זאת אומרת, אם קריית שמונה הייתה מתייצבת עד, סביר להניח שהיום היא הייתה משהו כמו 500,000 תושבים. אבל אנשים פשוט לא יכלו להחזיק מעמד. כל אלה שהחזיקו מעמד למעלה מ-10 שנים, אני רק מצדיע להם על זה שהחזיקו מעמד, ולא נותר להם על זה שהם עזבו, כי לגור כאן בתנאים שגרנו אז, זה היה תת אנושי, ואנחנו עשינו את זה. זאת אומרת, כל החינוך שלנו, כל הציונות שאנחנו שאבנו, כל הדוגמאות שאנחנו ראינו בהתיישבות העובדת מסביב, הייתה שיישוב זה מוצב ומוצב לא עוזבין. ככה התחנכנו, כל ההיסטוריה, טרומפלדור, חבריו, הכל, נכנסה לנו לנשמה. אנחנו היינו, כל ילד פה היה כמעט בכל תנועות הנוער, כי בכל מקום שחילקו איזה פרי או חילקו ריבה או חילקו משהו, אנחנו רצנו ונרשמנו שם. כי זה היה כיף, אם בבני עקיבא, בשביל לקבל פרוסה עם ריבה, היית צריך להתפלל בבוקר, אז נהיינו בני עקיבא. ואם בצופים היו נותנים הבטיחים אחר הצהריים, אז נהיינו בצופים. או בשומר הצעיר, עברנו את כל תנועות הנוער בקריית שמונה, והתחנפנו על זה שאנחנו אנשים ערכיים, ציוניים, צריכים לגור על הגבול. כך זה ליווה אותנו כל החיים. ואנחנו, כשאני למשל טבעתי איזושהי סיסמה על קריית שמונה, אז קראתי לה קריית שמונה אופי של מקום. לא יופי, אופי של מקום. ובאמת, יש אופי לתושבים כאן, הם תושבים מיועדים מאוד. הם לא עזבו, כל אלה שלא עזבו, לא עזבו. ונשארו כאן למרות הכל. ואנחנו הילפנו אותם כל הזמן, שבהפגזות יש מקלטים, יורדים למקלטים, ממשיכים לנהל את החיים בתוך המקלטים. ולצורך העניין הזה, אני נרתמתי בכל כוחי להביא למקלטים את האוכל, ולהביא למקלטים את הלימודים, ולהביא למקלטים את התקשורת, ולהביא למקלטים את הבנקים, וכל צורך שהיה לאנשים, והם לא יכלו לצאת ולצרוף אותו, אני דאגתי להביא להם אותו עד המקלטים. וכל זאת כדי שאנשים יוכלו להחזיק מעמד בתנאים הקשים והבלתי אפשריים שהיו. אתה מחנך דור לדבר כזה, ומגיע פתאום זמן שהממשלה בכבודו בעצמה, והצבא בכבודו בעצמו, ששני הגופים האלה היו אמורים, לעשות הכל כדי שיהיה לנו ביטחון. פתאום הם אומרים לך, תזוז מהר, תסתלק משם, כי זה מסוכן, ואתה, כדי שלא תכעס, אני אתן לך גם בית איפה לגור, ואני גם אשלם לך על זה שאתה בורר. וככה הוציאו את כל תושבי קריית שמונה כמעט מקריית שמונה. משפר משהו. כן, ההנהגה הארצית עשתה את זה, וההנהגה המקומית מיד צמחה לעשות את זה גם כן, והיום יש פה עיר בלי ראש, ובארץ מתרוצצים כל האנשים של קריית שמונה בלמעלה ב-240 מקומות. ולך תנהל עיר בצורה הזו. אני ממש מבכה את מצבה של קריית שמונה. יש כאלה שכועסים עליי, אומרים לי, מה רצית? שישארו אנשים ויבוטו? הנה, אני נשארתי ואני לא מת. ועברו 4 חודשים, ומספר הפגזים שפגע בקריית שמונה הוא בטל ב-60 יחסית למה שידענו בעבר, ואנחנו יכלנו לגור באותם תנאים שגרנו כל החיים, ולא היה קורה איתנו כמעט דבר. זאת אומרת, 4 חודשים הוכיחו שתפיסת העולם שלי היא יותר מכונה מתפיסת העולם הממשלתית. ואז אומרים לי, נו, ואתה היית לוקח אחריות על עצמך, שאם יפלו פגזים אנשים יבוטו, אני אומר, רגע, מה השתנה בעצם?
טילים לאויבים שלנו היו לפני זה, ולא השתלקנו מפה. טילים היו להם בעת שגרנו והפגיזו אותנו, ולא השתלקנו מכאן. טילים יש להם גם עכשיו, והסילקו אותנו, וטילים יהיו להם גם מחר. מה נעשה? נשאר איפה? הם לא יוכלו להפגיז קריית שמונה כי אין אנשים, אז הפגיזו את צפת, הפגיזו את אקו, הפגיזו את נהריה, והודיעו לחיפה שהם בתור. לא מזמן חיפה פתחה מקלטים. אז מה, כל פעם שהם ירימו עם טילים על מישהו, אנחנו נגרש אותו מביתו? אז זו ההרתעה של מדינת ישראל, האימפריה העצומה במזרח התיכון עם הצבא הכי אדיר, עם 90 מיליארד שקל לשנה הוצאות על צבא. כל זה אנחנו עשינו כדי שאנחנו נברח מבתינו, והם ימשיכו לגור בבתיהם כאילו לא קרה דבר. זה לא מתקבל על הדעת, זה נוגד את כל מה שאני סיפרתי קודם, זה אנטיתזה לחיים בישראל, אי אפשר להיות בישראל בתנאים כאלה, כי אנחנו מוקפים, ישראל היא כמו בגט ארוך, שהיא מוקפת מכל הצדדים שלה עם אויבים. אז מה נעשה כל פעם שהיינו עלינו נברח מהמדינה? לאן יש לנו ללכת? ואני מצפה מהנהגה הארצית, שהיא לא תיתן אף פעם לאף טרוריסט להתפתח בכלל מידה כזה, שהוא יכול להיים על מדינה שלמה. ומה שקרה נכון להרגע, כל ההפחלה, כל הספיגה, הביאה אותנו למה שקרה בדרום. הכינו אותנו ביהודה ושומרון למשהו דומה, ומי שיושב בתל אביב ובמרכז הארץ, וחושב שלא יקרה לו מה שקרה בדרום, אני מזהיר אותו, ויש לי על מה להסתמך, שיקרה לו בדיוק אותו הדבר ויותר גרוע. כי לעבור מקלקיליה לכפר סבא, זה עניין של לעבור פסי רכבת בסך הכל. ואתה לא צריך טילים, אתה לא צריך כלום. תיקח מקלות, את המקלות של המטטה בבית, תסתער עליהם על תושבי כפר סבא ואתה גומר אותם. ולהגיע לנתניה זה כלום, לא צריך אפילו טויוטות. לא צריך טויוטות, צריך קביים, מישהו עם קביים שיעבור את הגבול. בצפון אותו הדבר, נתנו להם להתקרב על הגדרות, הם עשו בנו מה שהם רצו, והם הגיעו ממש להיות מעצמה. ההורים של אלה שירו עלינו, עוד לפני 40 שנה, גידלו ילדים בתוך הבתים שלהם שהם היום רדואן. והם גרים בבתים בדרום לבנון, בכל בית יש קנים שמכוונים לאיזשהו בית בישראל, ולא רק לקריית שמונה, אלא לכל ישראל. הם הקשת הארטילרית שלהם היום מגיעה לכל מקום, ונתנו להם להתעצם עד לרמה כזו שהם יכולים להיים על מדינה. אף מדינה שפויה לא נותנת לטרור להביא אותה למצב כזה. זה ממש אנחנו בפרוטקשן אמיתי. עד כדי כך שבן לפיד כזה נותן להם מים טריטוריאליים שלנו וגז והכל, ומודיע לנו שהם כבר הורתעו, וכולם אומרים לנו ומספרים לנו, חתמנו איתם ב-96 על חוזה שלום שלא התקיים, האום קבע שהם יעברו אותה, את הליטני והם לא עברו, עם ערבות של ארצות הברית ועם ערבות של צרפת, מה עוד יכולים לשקר לנו ולא שיקרו עד עכשיו? שום הרתעה, המורתעים היחידים שיש במזרח התיכון זה אנחנו. ואנשים היחידים שנעשו מבתיהם ונעקרו מבתיהם זה אנחנו. ואם אנחנו לא נשנה את המשוואה הזו, לא יקרה כלום. אוקיי, איך אתה משנה שם, אותה? את יושבת שם ואני יושב. ואנחנו יודעים טוב מאוד שמצומת גונן, זה 5 קילומטרים מקריית שמונה, מצומת גונן לכיוון תל אביב, אין מלחמה. אין מלחמה. ראש הממשלה מופיע מעל המסך ואומר, אנחנו במלחמה. אם אנחנו במלחמה, למה לא כל העם מגויס? אם אנחנו צריכים נשק ואנחנו צריכים תחמושת ואנחנו מסתמכים רק על מישהו מבחוץ שמפעלים פה סגורים, תסב אותם ותתחיל לעשות נשק בעצמך. תסב אותם ותתחיל לייצר כדורים. תיקח את כל העם ותגייס אותו במקום שמלחמה תמשך שנה, שנתיים, שלוש, שתימשך חודש, חודשיים, שלוש. ותגייס כמה שצריך חיילים. פינית אנשים מיישובים. כל הגברים יכולים לעוז בנשק. תחזיר אותם, אתה בלב הכי משלם להם משכורות, בלי שהם יעצו כלום. תגייס אותם לצבא. במקום שיהיו לך 100,000 חיילים, שיהיו לך 400,000 חיילים. ותעשה משהו. חייבים לעשות משהו. עכשיו, אתה לא מחכה שהארדואן יתקוף אותך. לא מחכה, אתה צריך לתקוף אותו. כל מחבל צריך להסתכל מעבר לכתף שלו כל החיים. כי הוא יודע שמדינת ישראל רודפת אחריו איפה שהוא יהיה. וככה הם לא מתרבים.
ואנחנו אלופים בלתת להם להתרבות. זרקנו אותם מביירות, והעברנו אותם לתוך יהודה ושומרון, את הפתח בזמנו, והבאנו אותם ממש לתוך הבית. אחר כך, במקומם לא נשאר וקום, התחילו לגדול חיזבאללה. במקום להרוג אותם כשהם קטנים, או לגרש אותם כשהם קטנים, נתנו להם להגיע לרמה כזו שהם מאיימים עלינו, שאנחנו מורתעים מהם, שנסראללה יכול לשבת בבור, ולספר לנו שהוא יכול להגיע בעדה, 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 והוא יכול לסגור את החשמל של כל מדינת ישראל אם הוא רוצה, ויש לו פתאום פצצות מדויקות, ויש לו את הארסנל שיש למדינות. לא ארסנל שיש לטרוריסטים, אלא ארסנל שיש למדינות. ואנחנו פותרים את לבנון מאחריות, ואנחנו יחסים לחיזבאללה, כאילו הוא לבנון. לא, לבנון היא לבנון, והם צריכים לדעת תושבי לבנון, שאם הם לא מרתיעים את החיזבאללה, אנחנו נרד על נשמתם גם כן. אין לנו ברירה, זה לא עניין של בחירה. זה לא פרוספר ששס לקרב על מנת להרוג ערבים. אנחנו חייבים להתגונן בצורה הזו, שאנחנו צריכים לתקוף את האויב לפני שהוא תוקף אותנו, ולא אחרי. כי אחרי ראית מה קרה. יש מלחמה בדרום, אז קוראים לזה בידול זירות. יש תמיד שמות נהדרים לפחדנים. אין מילים מכובסות. בידול זירות, כן. אנחנו נלחם שם, נגמור שם, נעבור לשם. יופי, אתה צריך להגיד להם גם מה תוכל לארוחת בוקר. אנחנו תמיד מספרים לאויבים שלנו מה התוכניות שלנו, מביאים לאולפנים את כל המומחים האפשריים, כדי שהם ייתנו להם את כל הרעיונות הכי טובים מה לעשות איתנו. טמטום מוחלט. טמטום מוחלט. אז זה לא ייגמר עד שמדינת ישראל לא תלמד להילחם. להילחם, להפסיק להכיל, אין החלות. אנחנו בקושי חיים באיזה רצועה עלובה, שמי שמסתכל עליה מהשמיים חושב שאנחנו, לא יודע, אנשים לא נורמליים. ואנחנו גם את זה, יש מי שרוצה לחלק לשתי מדינות, לשאר מאמין, כמה שהם רוצים. אני שמעתי הרצאה של מישהי, הבת שלי בוגרת 8200. היא הייתה מצטיינת בתחום שלה, היא לא הפכה לחוקרת ולא הלכה לקבע, אף על פי שלחצו עליה. הגברת הרצתה על כוחה של התקשורת, והיא לא אומרת כמה שלשול יוצא לכל האנשים מהפה, שכל חלל אומרים מאיזה אוגדה הוא, ומאיזה חטיבה הוא, נכון. ומאיזה שם יחידה הוא, שזה אסון. זה פשוט, אני אגיד לך משהו. אומרת, כמה דיברו לנו על ביטחון שדה, ואת יושבת בהרצאה מול 50 אנשים, ואת לא אומרת להם תסתמו את הפה. את לא אומרת לעד, תסתמו את הפה. נכון. את מספרת לי שאת בוגרת 8200, לא מאמינה לך. לא מאמינה לך. מה שקורה היום. הבת שלי היא בונקר, מה זה? להוציא ממנה עוד אחת, אתה לא מצליח. מה שקורה היום, זה שיש לנו הרבה לשעברים, שהם היו צריכים להכין את הצבא, ואת רואה אותם שופטים בקפלן, ועושים כל מיני דברים, הם היו צריכים להכין את הצבא. הם היו צריכים להכין את המלחמה, והם לא הכינו אותם. והיום יש להם גם מה להגיד. הם לא מתביישים להופיע באקרנים, כי נותנים להם חופשי. מה תפקידה של תקשורת במלחמה? מישהו ישב פעם לחשוב על זה? מה התפקיד של התקשורת? להרים את האנשים. קודם ברגע שיש הכרזת מלחמה, תקשורת לא מתנהגת כמו בדמוקרטיה. אין דבר כזה. היא צריכה לקחת על עצמה שני תפקידים. תפקיד אחד זה לעודד את מכונת המלחמה שלנו לעשות את העבודה שלה כמו שצריך, למנוע מהאויב כל אפשרות לאינפורמציה, נכון. לאסוף את כל הבעיות שיש, מחדלים, הכל לאחרי המלחמה, לא עכשיו, מותר לה לוותר את המדינה, אבל נאסוף רק את הנתונים, ואחרי המלחמה, בעזרת השם שנשרד, ותישאר עוד מדינה, לבוא עם הנתונים ולהגיד, הנה במלחמה עשיתם את הטעות הזו והזו והזו, ולפני המלחמה עשיתם, לא בעת המלחמה. מה עושה התקשורת שלנו? לא הגענו. מלחמה פסיכולוגית נגד העם שלה, היא כל יום, כל ערב, מדכה את העם הזה, כל יום, כל ערב, היא מעודדת את האויבים שלנו, לרשת ולתקוף אותנו עוד יותר, כל יום היא אומרת, הנה מחר נגמרת המלחמה, והם לא יודעים מילה אחת. כל הבוגרים האלה, הם בוגרי, בסך הכל הם בוגרי, נו, איך קוראים להם? גלי צהל. הם אף פעם לא נלחמו, רובם בוגרי גלי צהל. והם אומרים לחיילים שלנו בעזה, מה לעשות? החיילים שכמעט מתאבדים בשבילנו, יום ולילה נלחמים שם, מסכנים את העין שלהם, איזה בוגר של גלי צהל מספר להם איך צריך לכבוש יישובים בסדר גודל כזה של עזה, איך להילחם ביישובים כאלה צפופים, איך להילחם בתת קרקע, דברים שהוא בחיים שלו לא ראה אפילו בתמונות.
הוא כבר יודע להגיד להם איך לעשות את זה, כאילו שהוא איך יותר... איך הופכים את כל... מי הוא זה שיכול להזיז את זה שיקשיבו אלף אנשים, שזה מדבר לגמרי להיגיון שלי, אני לגמרי מזדהה כל מילה שאתה אומר. אני אגיד לך משהו. חושבת שאנחנו מביסים את עצמנו. אני אגיד לך משהו. אין ספק שצריך לקרוא משהו חזק מאוד במדינה. שאנשים יבינו שבשלטון שמים את האנשים הכי טובים שלנו. בכל מוסדות השלטון. לא רק בממשלה, לא רק בכנסת, אלא גם במתכ"ל, שצריכים להיות שם אנשים שהם הראשונים שיצאו. אם צריך להיות אלוף במלחמה, הוא יהיה אלוף במלחמה, ולא יישב בבור עם פלזמות ויחכה ליום שהוא יוצא לפנסיה. למה? כי נוח לו מאוד לגמור בגיל 40 ולעשות עוד קדנציות. אנחנו צריכים לשים בכל תפקיד את הטובים ביותר שיש לנו, ואנחנו משלמים על זה הון תועפות. את זה לדעתי אפשר למצוא, יש יהודים טובים שנמנעים מלגשת לפוליטיקה, בגלל שהיא מלוכלכת מאוד היום. צריך לנקות אותה. איך מנקים פוליטיקה מלוכלכת? מכניסים אנשים נקיים. הולכים ובוערים אנשים. אם יודעים שלביאה, למשל, אישה נהדרת, אני לא רוצה פוליטיקה, מכריעים אותה להיכנס לפוליטיקה. למה? כדי שיהיו אנשים נקיים בתוך הפוליטיקה. איך עושים את זה? יש אנשים היום שנלחמים ונותנים את החיים שלהם בתוך עזן, ביהודה ושומרון, ויש אנשים פה בצפון, מחכים לרגע שהם יכולים להציל את הצפון. מתוך אלה אנחנו צריכים לאסוף את ראש הממשלה שלנו, את שר הביטחון שלנו, את הרמטכ"ל שלנו, את אנשי המטכ"ל שלנו, את אנשי השב"כ, את אנשי המוסד, את אנשי המל"ל, את כל האנשים שאנחנו צריכים בראשי ארגונים, כדי שיעשו לנו סדר. לא יכול להיות שבראשי הארגונים האלה ישבו אנשים שדיברו אותו הדבר מה שהמדינה קיימת, שיש להם את אותו תפיסת העולם, הם לא משנים אותה, עובדות לא משנות להם כלום. הם ממשיכים ללכת ככה, כאילו העובדות זה דבר מיותר. העובדות מראות שהמדינה הזו צריכה קרקע, התחילו ללמד אותנו אולי לצמצם את המדינה כי לא צריך קרקע. בלי קרקע אנחנו לא חיים. אנחנו צריכים ללמד את אויבינו, שאם הם באים להרוג אותנו, אנחנו הורגים אותם. אם הם באים לקחת לנו אדמה, אנחנו ניקח להם את האדמה שלהם. אם הם באים לסלק אותנו, אנחנו נסלק אותם. האויבים שלנו צריכים להבין שהם צריכים לשלם לפחות בקנה מידה שהם רצו לעשות לנו. מינימום. אבל זה לגעת באש. אבל זה... מי עובדת אין... משרד החינוך למדוק... אין ברירה, אין ברירה. תגיד לי, שר החינוך יושב במדינת ישראל, רואה שביהודה ושומרון מלמדים בחוברות שכתוב שם להרוג יהודים, היהודים מיותרים, הדיינו שלהם הכל, והוא לא מוציא צו לקחת את כל הספרים האלה, לשרוף אותם ולתת הוראה לשים ספרי לימוד אנושיים. הוא לא נותן הוראה, כאילו שזה לא נוגע לו. הוא כאילו לא רואה שמלמדים לשנוא אותנו. וזה בכסף שלנו שאנחנו מעבירים להם כל עודש. כל שר מתעסק עם גברים לא של המשרד שלו בכלל. מתעסק עם מיליון והדברים. מה עושה למשל אותו שר עינוק היום לגבי ילדים שלא לומדים כבר 4 חודשים? והם לא למדו גם בקורונה. איזה דור יצמח לנו מהילדים האלה? הם לא לומדים. כל אלה שפונו, בחודשיים הראשונים לא היה מה לדבר בכלל. ב3 חודשים התחילו קצת לחשוב, ובעודש הרביעי התחילו להכניס אותם לכל מיני מסגרות, שילד לא מכיר את הילדים האחרים, רמת הלימודים לא זהה, תכני הלימודים לא בדיוק מדויקים, ואנשים לא מוצאים את עצמם כשהם חושבים כרגע, הם עוזרים הביתה. הם כולם אצל פסיכולוגים או בדרך לשם. זאת אומרת, הגיע הזמן באמת גם לצמצם ממשלה, לעשות מיליון ועד דברים, צריך לנקות את עורבות, המדינה התבגרה. אדם בגיל 74, רואים עליו את הצימנים. מדינה בגיל הזה, יש בה ריקבון יותר גדול מאדם בגיל 74. יש בה הרבה ריקבון, תעברי משרד משרד, יש ריקבון, צריך ללכת לנקות אותו באומץ לב, זה יכולים לעשות חבר'ה שלא עושים חשבון לשום דבר. אלה שלא עושים חשבון לשום דבר, היום נלחמים בתוך עזה. אלה העתיד של מדינת ישראל. מהם צריך לקחת את האנשים הכי טובים, ולמנות אותם לתפקידים הכי חשובים שיש במדינת ישראל. אוקיי, איך אנחנו מניעים את הדלגל הזה לכיוון הנכון? מה עוד צריך לקרות? לא מספיק הרוע מה שעכשיו. עוד הם מנצחים במלחמה. ואז צריך לעזוב כל דבר, כולל מה שאני מדבר, לעזוב כל דבר, להתעסק רק עם מלחמה. מנהלי המלחמה חייבים להבין שהמלחמה היא לא אזורית. המלחמה היא של כל המדינה. צריך לגייס את כל המדינה למלחמה. את כולם, את כולם. כי אם הכלכלה במדינה תארס,
היא תיארס עבור כולם. ואם הכלכלה תצליח, היא תצליח עבור כולם. המדינה צריכה לגייס את כולם למאמץ המלחמתי, כדי לגמור את המלחמה משהו יותר מהר ולחזור לשפיות. אם זה יימשך ככה, עם בידול גזרות, ועד שלא ייגמר פה, לא ייגמר פה. בעזה יש לי חדשות. אני בין הראשונים שאמרתי שיקח שנתיים, אחרי הצטערתי ואמרתי, ייקח 3 שנים. אוקיי? שדיברו על 3, 4, אני כבר אמרתי 2 ואמרתי עכשיו 3. ייקח 3, אנחנו נעתן ב3 שנים פה. מה בדיוק רוצים לעשות? וכשזה יתחיל פה, זה יערוך יותר מאשר בעזה. אין ספק בכלל. מישהו צריך לגייס את כל מה שיש לנו בישראל, על מנת לעשות את הדברים האלה. וכל... מה שהכי מדאיג אותי זה חוסר העצמאות שלנו. אוקיי, כל מה שקופים עלינו, גם ידידינו, אנחנו צריכים להבהיר להם. לייצר לבד. איפה הגבול? איפה הגבול? אנחנו צריכים להבהיר להם. שעד פה אתם ידידים, מפה יש לנו עצמאות. לא יכול להיות שאף מדינה תשב לנו בתוך החמל שלנו, או בתוך הקבינט המצומצם, תדע הכל ותנהל הכל. לא יכול להיות. לא יכול להיות שברחובות אנחנו נעשה מפעל נשק מתחת לאיזה גבעה, ובשנת 40 וכמה אנחנו נייצר נשק, ועכשיו אנחנו כדורים, ועכשיו אנחנו נחכה לכדורים מארצות הברית. זה לא יכול להיות. אפשר לייצר, הכל יש לנו ידע. הכל אפשר לייצר פה. יש הרבה אנשים שהתעשרו כמו ברק ואחרים מהתוצרת הישראלית, וכמו שאנחנו יודעים למכור, אז לא נמכור עם כל הבריאות, הוא הראה לנו את הדרך, יש לנו בית ספר, ברק בית ספר נהדר, למה לא? זה משהו. קודם אנחנו צריכים לייצר לעצמנו, לפני שאנחנו צריכים לאתר את זה. בטח. זה מה שצריך לעשות. בעל המאה הוא בעל הדעה, אין חוכמות בזה. אתה תייצר, אתה תהיה בעל המאה, אתה תהיה בעל הדעה. הלוואי שנצליח לסובב את הגלגל לכיוון הנכון, כי כרגע זה נראה ממש לא לעניין כל מה שקורה. מה שצריך לדחוף זה לגייס עוד אנשים למאמץ המלחמתי, להכריז, לא רק להכריז מלחמה כמו שראש הממשלה הכריז, אלא לגייס את כולם למלחמה. יש הבדלים עצומים. הבן שלי למשל מגויס מאותה שבת עד עכשיו. אז אני לא רואה בזה דבר פסול. נכון שהחיים יכולים להרס, נכון, הכל. אבל בלעדי ניצחון לא יהיה לנו חיים פה בכלל. כן, בנתן. ואנחנו צריכים לעשות מאמץ לגמור את המלחמה עם מקסימום כוחות. לא מינימום, מקסימום כוחות. ובשביל זה צריך לגייס את כולם. אני גם כן הייתי, אני התגייסתי ל, לא לצבא, אבל להחלה של מרכז סיוע של בגדים ואוכל לכל הארץ, כולל שמעלה יש בית כנסת רפורמי, שם היה מרכז לוגיסטי, שלחנו חבילות של בגדים ואוכל ו... שאני אומר... לאילת, לאילת אפילו. שאני אומר לגייס את כולם, וגם נפים... כפי יכול טוב. גם נפים יכולים לעשות למען המלחמה. היו אצלנו 2 עם כיסאי גלגלים. הכל אפשר, כל אחד על פי יכולתו. אבל כולם צריכים להיות ממוקדים, ולסיים את המלחמה מה שיותר מהר, עם מה שיותר כוחות. וזה מה שצריך לעשות. לא לבדל ולא סיפורי. את כל מי שאפשר לגייס למלחמה הזו, לגייס ולגמור אותה מהר. אוקיי, ועכשיו אני אשאל אותך לקראת סיום, מה אתה אומר, מה השיח שלך עם הילדים והנכדים? זה לא כזה פשוט. יש לך כל הסיבות. אם תבואי, תראי את הנכדים שלי לידי, הם גרים בבית סמוך אליי, אני את כל הביצים ריכזתי באותו סל, אני גר בבית הזה, מעליי גר אחד הבנים שלי, בניתי עוד בית בחצר שלי, שגרים בו 2 ילדים האחרים שלי, כולם נשואים, אחד גרוש, כולם עם ילדים, אחד נאלץ להתפנות לטבריה, כי הוא מנהל משרד של שלמה סיקס, בלי לעשות פרסומת, כן? והם יעבירו אותו לנהל את המשרד בטבריה, ואשתו עובדת חיונית עם מורן, בבית ספר תיכון, אז כל התלמידים עברו, והיא הייתה חייבת לעבור איתם, אז 3 הנכדים שלי נמצאים בטבריה, חוץ מהם, הנכדים האחרים נמצאים כאן, והם... מה השיח שלכם? השיח שלנו הוא פשוט, תדברי עם הנכדים, הם ידברו בדיוק... בדיוק כמוך. בדיוק כמוני. הם ידברו בדיוק כמוני, צריך להישאר פה, מה אתם מפחדים לקטיושות, יש זה, יורדים למקלט, הם ידברו בדיוק כמוני. בדיוק כמוני, כי אנחנו מעבירים להם את זה. איך נחנך דור שיחזיק את המדינה הזו, אבל שאנחנו לא נהיה כאן.
אוקיי? והקול שלך והניסיון שלך והלעת שלך והידע שלך, האם אתה מתערב בפוליטיקה? אתה מצליח לדבר עם מישהו שמזיז? לא, מה... אני נואש לי בפוליטיקה מזמן, כי עשיתי את ה-15 שנים הללו, עשיתי אותן, מי שיודע יודע, מי שלא יודע שיהיה בריא, עשיתי אותן כמשרת ציבור, לא כמלך של אף אחד, ולא כראש של אף אחד. אני הרגשתי שנתנו לי את הזכות הזו לשרת אנשים ושירתי אנשים. אמא שלי הייתה כזו זכרונה לברכה, ואני כזה, ואנחנו מחנכים את הילדים שלנו להיות כאלה, איפה שאפשר לתת, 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 לתת. וזה מה שאנחנו עושים. אני חושב שבפוליטיקה הקיימת, אין את הלתת, יש את הלקח. וצריך שוב לחפש את האנשים שיודעים לתת. וזה תלוי רק בנו, באף בי, שנבחר אנשים שלא רק מה הם עושים בשבילי, אלא מה הם עושים לכלל, וממנו אנחנו גם כן נהנה. אני חייבת לשתף. לצערי, אנשים יותר נוטים לחפש מה אתה עושה לי. אם עשית לי משהו טוב, לא משנה מי אתה, אני איתך. ואז זה מפצל אותנו לרסיסים מפה עד להודעה חדשה. המדינה הזו גם צריכה לעבור לשיטת בחירות אחרת. השיטה הקיימת היא שיטה לא טובה, שהיא מפרידה את העם. אני חושב שצריך ללכת על סטנדרט, לא של ריבוי מפלגות ללא סוף, למרות שזה נשמע כאילו דמוקרטי. דמוקרטי. שרוצה להיות ימין, לא חייב להיקרא בשמות שונים, 20 שמות כדי שהוא יהיה ימין. ומי שרוצה להיות שמאל, לא חייב להיקרא ב-20 שמות. יכולים להיכנס לשני גושים, אם בארצות הברית זה מצליח, ואנחנו לומדים מהם הכל, ולא לומדים מהם את זה, הגיע הזמן שנלמד גם את זה. ויש לך 4-5 שנים, עם ממשלה מסוימת, היא לא טובה, תנער את הגוף השני. אבל אתה לא יכול כל הזמן להגיע למצב שמפלגות קטנות הן ששולטות היום במדינה. מי ששולט זה לא המפלגות הגדולות, הן מתו מזמן. את שומעת ליכוד, אבל זה לא ליכוד. לא, זה מזמן לא. מפלגה קטנה בתוך הליכוד תקבע מה הליכוד יעשה. אותו הדבר בגוש השני, אותו הדבר בשלישי, כל גוש יש לו איזה מפלגה קטנה שהיא לשון המוזניים, והיא קובעת בשבילו. אז מה אנחנו נעשה? נשאר במפלגות קטנות? אני גיליתי את הדבר הזה מזמן, ואני לא בוחר מפלגות גדולות, אני בוחר הקטנות. שהן שולטות. עד שלא תשתנה השיטה, אני בוחר הקטנות, אני לא בוחר גדולות. ואני חייבת לשתף אותך במשהו. מבחינתי, שני דברים, אני... מבחינת החוויה שלי לגעת בפוליטיקה זה לגעת באש ממש. הייתה לי מנהלת שהייתה שקרנית ברמה פתולוגית, הייתה מוציאה מכתבים אישיים על מורים, הולכת עם חבילה של 30 מכתבים של נעצות, ואתה תדבר מאיפה זה בא לי, מאיפה הפרטים בא לי, ואף אחד לא פותח את הפקט, אתה פותח חזית. זאת אומרת, מחפשים אותך, ותמיד היא אמרה להגדיל ראש, ופתאום לבעיה מסוימת, לקחתי אותה, ידעתי שהיא גזתנית מאוד גדולה, לקחתי אותה באופן פרטי, ובדקנו איזה בעיה, והגיעה לשני פתרונות, ואני הגעתי לשלושה פתרונות, ולשמור על הכבוד שלה, לעשות את זה במעמד שתינו בלבד, והיא אומרת, אני לא אוהבת את השיחה הזאת, למה? כי אני הייתי יותר, את אומרת להגדיל ראש, הגדלתי ראש יותר ממך, זה דבר אחד, ודבר שני, ואחר כך היא נהייתה מנהלת יותר גדולה, ואמרו לה, תשני את המכתבים, והיא אומרת, אני לא משנה את המכתבים. זאת אומרת, היו חברות שלי ישרות שאלתי אותן, איך אתן בשפת ניהול? אז אחת אומרת, נכון, אני באמת עוזבת. לא יכלה לסתכל, איך אנחנו פורצים את התודעה שאנשים שהם שווים ואיכותיים, ויש להם נתינה וחושבים על טובת הכלל, ירצו לשאת בראש, אני מאמנת בשיטת 12 הצעדים, רצו שאני אהיה יור, שבארץ יש כמה עשרות אלפים, או אולי אפילו מאות אלפים, אף אחד לא ספר, ואמרתי שאני לא אהיה יור, כי מתעסקים לי בטלפון הזה ובטלפון הזה, ובקבוצות אחד מרחל על השני, ועל זה לא מדברים, שהקבוצות הפכו מקום לא בטוח. אז זה להתעסק בפוליטיקה, בדברים שמשאירים את הקבוצות מקום של ג'ונגל, שזה לא בא בחשבון. תראי, פעם אמרו... אז זה ממש כמו לדעת באש, אתה לא יכול להבקיע את החומה הזאת. פעם אמרו, הטובים לטייס, ואני אומר לכם היום שהמצוינים צריכים ללכת לפוליטיקה, לא הטובים, ולא הטובים מאוד, אלא המצוינים שבנו צריכים ללכת לפוליטיקה. כי הפוליטיקה היא במקרה שלנו, היא חזות הכל. היא יכולה להחזיק את המדינה הזו.
באופן שהיא תהיה אור לגויים, והיא תהיה דוגמה ומופת, והיא תהיה מעצמה, והם יכולים להרוס אותה. ובגלל זה שם צריכים לשבת האנשים הכי מצוינים בעם היהודי. לי לא מפריע היום שיקחו פרסונה מסוימת יהודית היום שהיא בגואטמלה, ויביאו אותה פה להיות ראש ממשלה. לא מפריע לי. העיקר שהוא יהיה יהודי ויגיע למדינת היהודים. אפרופו יהודים ואחרים, אומרים לי מה דעתך על ערבי, מה דעתך על זה. מה זה שייך? זו קודם מדינת יהודים, וכל מי שאוהב את המדינה הוא כמו יהודי בשבילי. אם הוא אוהב את המדינה ונאמן לה, בשבילי הוא כמו יהודי. הוא יקבל הכל. זה שהוא לא יהודי, זה לא פוסל אותו. אבל מי שלא אוהב את המדינה, ואפילו הוא יהודי, הוא בשבילי כמו שונא. אני לא מקבל דבר כזה שיהודי יפגע במדינה בשום דרך. אם הוא גר פה ואם הוא גר בחוץ, ברגע שהוא נוגע במדינה הזו, הוא הופך להיות האויב שלי. זהו, ואני הייתי רוצה מאוד שבמדינה היהודית הזו יבואו להנה כל הכוחות הטובים ביותר שיש לנו בעולם ויהיו כאן. המדינה הזו זקוקה לכל אדם מהאדם שלנו שיבוא להנה וישתתף בכל המשימה הזו של לקיים מדינה יהודית לאורך דורות, שלא נלך לאורבן בית שלישי. זהו. אז במה אנחנו מסכמים שבכל זאת להשאיר, אני אומרת לך חד משמעית שבמשרד החינוך, בעמדות הגבוהות, לא יושבים המצוינים. בהרבה דברים לא יושבים המצוינים. את חושבת שהמתכל של צהל יושבים בו החיילים הכי טובים שהיו לצהל? לא. יושבים שם החיילים הוותיקים ביותר שנשארו ושהיו מוכנים להישאר. הטובים, כשהם ראו בשלב מסוים שלא מקדמים אותם, הם פשוט עזבו את הצבא והלכו. סוג של ברירת מחדל, אתה אומר בעצם. כן, צריך להגיע למצב שאמרתי לך, שאנחנו מנקים את האורוות בכל התחומים, ולוקחים את המצוינים ושמים אותם בראשי הארגונים האלה, כדי שהם ידחפו את הארגון. אם היום יש לך משרדי ממשלה שמגיעים למעל 30, שזה דבר הרסני בפני עצמו, זה מה שעושה בירוקרטיה, זה מה שהופך את המדינה למסורבלת, ללא יכולה לזוז, זה מה שגורם לה לבזבז כספים, זה מה שגורם לה לשחיתות, זה מה שגורם לגועל נפש שאנחנו נגעלים ממנו, איך אנשים על כל דבר מקבלים תיק. גם שצריך להצטמצם, 8 שרים בנוסח ממשלת שוודיה או אחרים יכולים להספיק. 10, אתה רוצה 12 שבטי ישראל, בסדר, שיהיו 12 שרים, לא יותר, זה טוב. לא צריך לעשות בעשרות ובמאות, מספיק. ויש לנו הרבה מה להצטמצם בדבר הזה, כדי לתת לנו ולילדים שלנו אפשרות שהם לא יצטרכו לעבוד ולזיע יום ולילה כמו במרוץ עכברים והם לא מתקדמים לשום מקום. פעם עם משכורת של 6,000 לירות יכלת לבנות בית ולהתקדם ולעסוק והכל ולאכול ולחיות, והיום עם 2 משכורות אתה לא מצליח אפילו להחזיק מעמד בלי מינוס. כן, אי אפשר. מה בכל זאת נגיד עם טעם טוב לסיום הרעיון שלנו? מה אתה יכול? הטעם הכי טוב שיש לנו זה לסמוך על האנשים הנפלאים היום שמצילים אותנו, ועל המשפחות שלהם ועל המשפחות שלנו, ולהתפלל באמת שמה שמחבר בינינו יגבר על המפריד בינינו, ושכל אחד יתאמץ לעשות משהו בכיוון הזה. כל אחד שיכול לקדם, לקרב עוד אחד אליו, שיעשה את זה. שהעם הזה יהיה מעובר, מעובר לעצמו קודם. זה הטעם הטוב היחידי שאני יכול לפלל לו, להתפלל בשבילו. חוץ מזה, מה יש? אין שום דבר אחר, אחר כך כל אחד הרי הולך לענייניו האישיים, ומתעסק בעסקיו האישיים. אבל עד אז, שאנחנו נמצאים היום, גם בסכנה וגם בעתיד אנחנו יכולים להיות בסכנה, כל מה שמלכד ומעד אותנו, צריך היום לקבל מלוא הטיפול, מלוא המשמעות, כדי שזה יבנה אותנו לעתיד. אחרת אין לנו עתיד במקום הזה. אוקיי, ואני מסיימת את הרעיון בלהיות, לשתף אתכם שאני נפעמת אני גם מאוד מאוד ציונית, אני ראיתי 3 ילדים, הם עשו שירות ועדיין מציל חיים, ואלוואי שירבו אנשים כמוך, פרוספר. תודה רבה, יקירתי. אנשים שהם עם להט, עם תשוקה, עם אהבת הארץ, עם רצון להקדיש ולתת ולהעניק, שרואים מעבר לאף של עצמם, רחוק, רחוק. תודה, תודה.
שיהיה לך נפלא. באמת שירבו אנשים כמוך, שאתה בהחלט דמות להשראה, אני בהחלט יכולה לומר מה הקסם המנהיגותי שלך ומה המיוחדות שלך. אתה עשוי ללא חד. תודה רבה. אין לי להוסיף. תודה. אז כאן נביאה מי ממרחב אולפן ההזדמנות חיפה. שמענו משהו שכדאי לכל אחד לשמוע, על זה שירבו פי כמה וכמה המנויים שלי, אם זה הצופים שלי והמאזינים שלי. ובעוד חודש, ושנדע ימים טובים, ושולחת תנחומים לכל המשפחות שמצטערות וכואבות ודואגות. שלא נרבה צער ושלא נרבה מחאוב. ובעוד חודש, פודקאסט מסעיר חדש. אז תודה לך מאוד, פרוספר אזואן. תודה נאו. רבו אנשים כמוך. בוקר טוב. בוקר טוב.